בעזרת השם נלמד היום פרשת השבוע, פרשת בו. הפרשה מספרת לנו שני יסודות, שתי נקודות עיקריות ומרכזיות. אחד זה סוף גלות מצרים, ההכנה ויציאה, ביציאת עם ישראל ממצרים. הנקודה השנייה זה שעם ישראל מתחיל להצטוות במצוות. עד פרשת בו, חומש בראשית, יש שלוש מצוות. שלוש מצוות, אדם הראשון שהצטווה כבר בפרשת בראשית, פרו ורבו מילאו את הארץ. אברהם אבינו הצטווה במצוות הברית מילה. יעקב אבינו באיסור אכילת גיד הנשם בבהמה. ולמעשה כל חומש בראשית יש רק שלוש מצוות. מניין המצוות והציווי של הקדוש ברוך הוא לעם ישראל מתחיל בפרשה שלנו, בפרשת בו. והמצווה הראשונה שהקדוש ברוך הוא מצווה אותנו בפרשה הזאת זה מצוות קידוש החודש, ובעזרת השם נדבר על זה בהמשך. הפרשה מתחילה בפסוק, ויאמר השם אל משה, בוא אל פרעה כי אני הכבדתי את ליבו ואת לב עבדיו למען שיתי את אותי אלה בקרבו. הקדוש ברוך הוא שולח את משה רבנו בשליחות לפרעה להתחיל את השלוש מכות האחרונות, והתחלת הפרשה זה המכת הרבה, לאחר מכן מכת חושך ומכת בכורות. השלוש המכות האחרונות מסופרות בפרשה שלנו. כלומר, בפרשה הקודמת, פרשת וארא, התורה מספרת על שבע מכות, ובפרשה הזאת היא מספרת על שלוש מכות. שואל הזוהר הקדוש, על הפסוק הראשון בפרשה, שואל הזוהר הקדוש שאלה. ויאמר השם אל משה בוא אל פרעה. אומר הזוהר הקדוש, כאשר אנחנו שולחים, כאשר רוצים לשלוח מישהו למקום אחר לעשות איזושהי שליחות, איך היה צריך להגיד, איך הלשון המדויקת להגיד לו, לך אל פרעה. שואל הזוהר הקדוש, מדוע הקדוש ברוך הוא פונה למשה רבנו ואומר לו, בוא אל פרעה. הרי לכאורה היה צריך להגיד לו, לך אל פרעה, לא בוא אל פרעה, בוא זה בוא אליי, ולך זה לך ממני והלאה. וזה שאלת הזוהר הקדוש. והזוהר הקדוש אומר, שכדרכה של התורה, בשאלות כאלה, היא מרמזת לנו על סודות גדולים מאוד, וגם פה, המילה בוא אל פרעה, הלשון הזאת היא מרמזת על סוד מאוד גדול. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, במכה הזאת, במכת הרבה, תבוא איתי אל פרעה. אנחנו הולכים ביחד אל פרעה. מה שלא היה כן במכות הקודמות. במכות הקודמות אומר הזוהר הקדוש, משה הלך והיכה וקיים את השליחות של הקדוש ברוך הוא, אבל ממכת הרבה, במכת חושר ובחורות, זה כבר הקדוש ברוך הוא הולך עם משה להכות את פרעה. אומר הזוהר הקדוש, מדוע? מה קרה שבשבע מכות הראשונות משה רבנו הולך בשליחות הקדוש ברוך הוא, מכה את פרעה, מכה את המצרים, ולא צריך כביכול שהקדוש ברוך הוא ילך איתו, ואילו פה הוא כן צריך ללכת. אומר הזוהר הקדוש, סוד מאוד גדול יש בדבר. כדי להבין קצת את עומקם של הדברים, נגיד הקדמה קצרה, ומתוכה נבין את עומק דברי הזוהר הקדוש. אומר הזוהר הקדוש, שיש במלחמה של עם ישראל, בכלליות ובפרטיות של כל אחד מאיתנו, שתי בחינות בהתמודדות כנגד היצר הרע. יש יצר הרע שנקרא היצר הרע הנגלה. מה הכוונה הנגלה? שאנחנו מכירים אותו. אנחנו יודעים, כן, זה יצר רע וצריך להילחם איתו. כלומר, כשאדם קצת יש לו יראת שמיים, קצת חוזר בתשובה, קרוב קצת לקדוש ברוך הוא ולתורה, הוא יודע שלגזול זה דבר אסור. הוא יודע שלכעוס סתם כך זה דבר שזה מידה לא טובה. להתגאות זה מידה לא טובה. תאוות ממון, התאווה הידועה, זה דברים לא טובים שאנחנו צריכים להילחם איתם. אמנם לא קל להילחם איתם, אבל אנחנו יודעים המעלה של הדבר, שלפחות אנחנו יודעים זה יצרה וצריך להילחם איתו. זה אומר הזוהר הקדוש, זה בחינה אחת בכוחות היצרה. אבל יש בחינה נוספת בכוחות היצרה שהיא הרבה הרבה יותר קשה להתמודדות, וזה נקרא בחינת היצרה המתכסה, המתחפש בתוך מצוות. ועל זה התורה אומרת, והנחש היה ערום מכל חיית השדה. יש בחינה ביצרה שהוא לא בא ואומר לנו או מגלה לנו, זה אני היצר הרע ואני האויב שלך. נהפוך הוא. הוא בא ואומר, אני היצר הטוב ואני אוהב שלך. ואז הוא משתדל בהטעיות שונות ומשונות, בתוך מחשבות שלנו, לפעמים אנחנו רואים דברים מבחוץ ואנחנו מתבלבלים מהם, והעבודה שלו והעניין שלו זה לשקר אותנו. לשקר אותנו בבחינה הזאת, שעל הטוב הוא עושה רע ואומר שהוא רע, הרע אומר שהוא טוב,
האמת זה שקר, השקר זה האמת, מה שלמעלה זה למטה, מה שלמטה זה למעלה, הופך לנו את כל היצרות. הקושי הגדול בבחינה הזאת, שהוא מבלבל אותנו. ואנחנו בעצמנו הרבה פעמים לא יודעים מה האמת. וכל הדורות, וכל הצדיקים, וכל הנשמות, וכל יהודי, תמיד צריך, יש לו בירור ומלחמה בשתי הבחינות האלה. אז כמו שאמרנו, לא קל לי לכם ביצר הרע שבהתגליה, אבל אנחנו לפחות מכירים אותו. אנחנו לפחות יודעים, אז אנחנו מחפשים עצה, שואלים שאלה, מתחזקים, פעם מצליחים, פעם לא מצליחים, אבל אנחנו יודעים שאנחנו נלחמים כנגד היצר הרע. הבעיה זה ביצר הרע שבהתקסיה, שעליו נאמר והנחש היה ערום מכל החיית השדה. כי פה הוא מטעה אותנו ומבלבל אותנו, ואנחנו הרבה פעמים לא יודעים מה האמת. איפה האמת נמצאת, מה הטוב, מה הדרך הנכונה, מה העצה הנכונה. יש בלבול מאוד גדול בדבר הזה. גם הצדיקים הגדולים ביותר, ואפילו משה רבנו, חייבים ללחם את שתי המלחמות האלה. משה רבנו מצד מעלתו וקדושתו, את היצר הרע שבהתגליה, שזה מידות לא טובות, תאוות מיותרות של העולם הזה, בלבולים של אמונה, זה משה רבנו כבר בירר, הוא כבר מזוכח לגמרי. על זה כתוב בליקוטי מוהר"ן, שזה נקרא שהוא זיכך ותיקן את הדמים האחורים שבו. אין לו מידות לא טובות למשה רבנו. אין למשה רבנו הקפדות, אין למשה רבנו כעסים, אין למשה רבנו תאוות מיותרות של העולם הזה. גם אם אנחנו נראה שמשה רבנו כועס, אז נדע שזה כעס שבקדושה, זה לא כפשוטו, זה לא המידות שלנו. לכן, השבע מכות הראשונות, אומר הזוהר הקדוש, הם היו כנגד הבחינה של היצר הרע בהתגליה. ועל זה משה רבנו לא פחד. הוא ידע שהוא כבר בירר את זה, ולכן פרעו, שהוא התגלות של הכוח של היצר הרע, הוא לא מפחד ממנו בבחינה הזאת. אבל בשלוש מכות האחרונות, שזה הרבה חושך ומכת בחורות, זה משה רבנו מפחד. מדוע? כי הוא מבין שפה הוא נכנס לברר, זה נקרא את המוכין של היצר הרע. את היצר הרע שמסתתר ומתחפש ומטעה. והצדיק, כאשר הוא מכה את הסטרא אחרא, כאשר הוא נלחם כנגד הסטרא אחרא, הוא חייב שהוא יברר את זה בתוכו. ועל זה היה הפחד של משה רבנו. ואומר הזוהר הקדוש, שלא רק שמשה רבנו ראה והבין שעכשיו הוא הולך להילחם כנגד הבחינה של היצר הרע בהתקסיה, אלא הקדוש ברוך הוא יראה לו ואמר לו בוא איתי, והכניס אותו חדרים בתוך חדרים ויראה לו את האחיזה של פרעה. ופרעה הוא השור של כל כוחות התאומה בכל הדורות. הוא היה מאוד מאוד גבוה, פרעה היה מאוד מאוד גבוה בכוחות התאומה. והמשה רבנו שראה את האחיזה הגבוהה שלו והבין את כוחותיו הנוראים של פרעה, מזה הוא פחד. ועל זה נאמר, אומר הזוהר הקדוש, על פרעה נאמר התנים הגדול היושב בתוך יהוריו. זה פסוק בספר יחזקאל, וכאשר משה רבנו ראה עד כמה גדול כוחו של פרעה בתאומה, מזה הוא פחד. וכאשר הקדוש ברוך הוא ראה שמשה רבנו פוחד, הוא אמר למשה, בוא אל פרעה, בוא איתי אל פרעה, אל תפחד, כי אני הולך איתך לברר את זה. אנחנו קצת ננסה להוריד הלכה למעשה מה ההבדל בין שתי הבחינות האלה. בין הבחינה העליונה יותר ובין הבחינה התחתונה. כמו שאמרנו קודם, ההבדל הראשון הוא שאת הבחינה התחתונה אנחנו מכירים אותה. לא קל לנו להתמודד איתה, אבל אנחנו מכירים אותה. הבחינה יותר עליונה, הבעיה הגדולה שלה זה שהיצר רק כל כך חכם, והנחש היה ערום מכל חיית השדה, והוא מתלבש בתוכנו, בתוך המחשבות שלנו, בתוך הרגשות שלנו, ומבלבל, הופך טוב לרע, רע לטוב, חושך לאור, אור לחושך, עד שאנחנו כבר לא יודעים מה לעשות. וזה הבעיה הגדולה. העצה הראשונה כנגד הבלבולים האלה, כנגד הטיות האלה, ושנדע, ובדי שעל כל אחד מאיתנו עובר אין ספור פעמים במשך היום הטיות כאלה, שהיצר הרע מבלבל אותנו, מצייר לנו ציורים ומציאויות. ובכלל, לפני הגאולה, שאנחנו עכשיו בעקבות דמשיחא, לפני הגאולה, רבנו אומר שראוי לקרוא ליצר הרע בשם חדש, המדמה. עכשיו זה מלחמה בדמיונות. לא סתם גם כתוב, קוראים היום לממלכה של היצר הרע על שם המדמה, המדיה. כל המדיה זה הממלכה שלו. זה מקום, זה בלבולים דמיוניים בתוכנו. זה מבלבל אותנו במחשבות, זה מבלבל אותנו ברגשות, עד שאנחנו לא מוצאים ידיים ורגליים. מה העצה כנגד זה? מה אנחנו יכולים לעשות כנגד היצר הרע, שהוא יכול להטות אותנו באופק הזה, שבאמת לא נדע מה האמת, מה השקר? וזה בחינה אחת.
עוד יותר זה קשה כאשר הוא נכנס לתוך עולם הרגשות שלנו, הוא מבלבל אותנו ברגשות. אנחנו מרגישים, לפעמים אדם מרגיש, הוא יושב, והקדוש, היצר הרע, מוריד לו סרט בתוכו, יש מסך, בתוך המוח שלנו ובלב שלנו יש מסכים. הוא מוריד לנו בתוך המסכים שלנו סרטים, ואנחנו רואים סרטים מציאותיים, זה הכי המציאותי בעולם, וזה הכל דמיון, זה לא קיים באמת. איך אנחנו יכולים לברר את המקום הזה? איך אנחנו יכולים להילחם ולהתמודד כנגד המקום הזה? יש בזה כמה וכמה יסודות בדבר הזה. אבל הדבר הראשון אנחנו לומדים זה מהפרשה שלנו. כאשר הקדוש ברוך הוא ראה שמשה רבנו מפחד, הפחד שלו זה היה פחד אמיתי. הוא פחד מהבלבולים של היצרה, בפרט שפרעו יש לו שורש ואחיזה במקום כל כך גבוה, משה רבנו מפחד מזה. הוא מפחד מהמקום הגבוה הזה של פרעו. ומה אמר לו הקדוש ברוך הוא? אמר, בוא ואתה ואני בוא אליי, ואני ואתה ביחד הולכים ללחם לכוחות היצרה. וזה כבר עצה, מפה אנחנו לומדים עצה. כאשר האדם נכנס לבלבולים, והוא לא יודע איפה האמת ואיפה השקר, מה הטוב ומה הרע, דברים שכמו שאמרנו זה קורה לנו הרבה, הדבר הזה, מה הקדוש ברוך הוא אומר? בוא אליי. מה זאת אומרת בוא אליי? מה הכוונה בוא אליי? בשלבים האלה, במצבים האלה, צריך לעזוב את השכל. מדוע צריך לעזוב את השכל? כי היצר יותר חכם איתנו. הוא מבלבל אותנו, הוא יכול להוכיח לנו שחור על גבי לבן שהאמת זה שקר והשקר זה האמת. הוא יכול, יש לו את היכולת הזאת לבלבל אותנו. וכשאנחנו מגיעים למצבים האלה שאנחנו מתבלבלים, אנחנו צריכים לברוח אל הקדוש ברוך הוא. זה מה שהקדוש ברוך הוא אומר למשה. אתה לא הולך לבד, אל תלך לבד. לבד אתה יכול להתבלבל, הוא יכול לטעות אותך. בוא איתי. מה זה בוא איתי? תברח אליי, תבוא אליי. איך באים אל הקדוש ברוך הוא? באיזה אופן יהודי יכול לבוא אל הקדוש ברוך הוא? נעלה לשמיים, חפש סולמות גבוהים, נטפס על מגדלים, נטוס במטוסים, נטוס בחלליות. איך באים אל הקדוש ברוך הוא? אומרת הגמרא, לבוא אל הקדוש ברוך הוא זה עבודה שבלב. זה לא עבודה חיצונית. זה עבודה בתוך הלב שלנו. זה להמשיך את הקשר, את החיבור עם הקדוש ברוך הוא בתוך הלב שלנו. וחזל שואלים, מהי העבודה שבלב? זוהי תפילה. אנחנו צריכים לדעת, הכוח שלנו לברר את כל הדמיונות עכשיו, זה על ידי התפילה. זה העצה הראשונה. ומה, כשאנחנו אומרים תפילה, למה אנחנו מתכוונים? כל תפילה, כל דרך של תפילה. שחרית, מנחה, ערבית, תיקון הכללי, ליקוטי תפילות, תהילים, התבודדות, ללכת לקברות צדיקים, לשבת בבית ולדבר. העיקר זה להתרגל לדבר עם הקדוש ברוך הוא. אחד הדברים הגדולים, למעשה כמעט אי אפשר להחזיק מעמד עכשיו בדור שלנו, במציאות שלנו, שהדמיונות רק הולכים ומתגברים. כל המציאות היום שקורית זה בירור בדמיון. אנחנו רואים את זה. כולם שואלים מה קורה ומי נגד מי, יש קורונה, אין קורונה, מה עם החיסון? אלף שאלות יש, ואלף דעות יש, ובכל רגע אנחנו משוכנעים מאיזשהו כיוון אחר ומרגישים משהו אחר. מדוע זה כך? כי לפני הגאולה זה בירור הדמיון. יורד בלבול ערפל דמיוני מאוד מאוד גדול לכולנו, ואנחנו צריכים לברר. ומשה ניגש אל הערפל אשר שם האלוקים. בכל ערפל נמצא הקדוש ברוך הוא. אבל איך ניגשים? איך מתחברים עם הקדוש ברוך הוא בתוך הערפל הזה? רבנו אומר, העצה הראשונה זה התפילה. על פי דברי חז"ל, איזוהי עבודה שבלב, זוהי תפילה. מה הכוונה איזוהי עבודה שבלב? כשחז"ל שואלים את השאלה, איזוהי עבודה שבלב, למה מתכוונים? כוונתם היא, איך מאירים את אור השכינה בתוך הלב, איך מרגישים קשר, חיבור, ביטחון, אהבה, יראה מהקדוש ברוך הוא, שזה נקרא להאיר את השכינה בתוך הלב. איך אנחנו עושים את זה? על ידי דיבורים עם הקדוש ברוך הוא. ככל שהאדם זוכה יותר לדבר עם הקדוש ברוך הוא, כל דיבור, לא משנה איך אדם אומר, לא משנה באיזה אופן, אפילו רבי נתן כותב בליקוטי הלכות, יש זמנים שאנחנו לא מתפללים באמת, אנחנו מצפצפים. הוא אומר, כמו ציפורים, אנחנו מצפצפים. כמו שציפור אין השכל, גם לפעמים לנו אין שכל. מצפצפים צפצופים לקדוש ברוך הוא. אומר רבי נתן, שיש מצבים שהצפצופים עולים עד הכיסא הכבוד. והקדוש ברוך הוא רואה את המקום שלנו, יודע, אנחנו אומרים בתפילת שחרית, אבינו אב הרחמן, יש אין סוף רחמים עלינו, בפרט בדור שלנו, בפרט במציאות שלנו. ככל שאנחנו יותר מתחזקים
בכל דרך של תפילה, על ידי זה בעצם אנחנו, הקדוש ברוך הוא מברר לנו את הדמיון. לא אנחנו יכולים לברר את זה, אלא הקדוש ברוך הוא מברר לנו את הדמיון, וזה מה שהקדוש ברוך הוא אומר לפרו. בוא איתי אל פרו. תבוא אליי, וכשתבוא אליי, אני כבר אברר לך את פרו שבתוכך, את התנים הגדול שיושב בתוכך, ומשדר לך אין סוף דמיונות במוח ובלב. אחד העצות, שהיום אנחנו, ברוך השם, זוכים לשמוע מרבים שמאוד מתחסים בזה, שהרב ברלנד שליטה אמר, להגיד כל יום שבע תיקון הכללי. אמנם, זה הרבה פעמים לא קל, אבל צריך לדעת שאנחנו במצב של מלחמה. היום אנחנו לא במצב רגיל, זה מלחמה רוחנית, זה מלחמה נפשית, זה מלחמה במוח, זה מלחמה בלב, זה מלחמה בכל הגוף, מרגישים את כל מה שעובר היום, וכל יום ויום אנחנו רק רואים איך זה הולך ומתעצם. לכן, העצה הזאת, השבע תיקון הכללי, זה אחד העצות החזקות של הדור שלנו. להכריח את עצמנו, להתחבר בכל דרך. כמובן, מי שלא יכול, שיעשה שתי תיקון הכללי, ליקוטי תפילות, תהילים, לא משנה. העיקר זה לאחוז במידת התפילה, ועל ידי זה, בזכות התפילה, הקדוש ברוך הוא בעצמו יציל אותנו. לא אנחנו נציל את עצמנו, הוא יציל אותנו. לכן, הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, זה הלימוד הראשון בפרשה. בשעה שאתה נלחם עם כוחות פרעו, עם הכוחות הנסתרים של היצר רב, אתה לא יכול לברר את זה, בוא אליי. אני אברר לך את זה. זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. אתמול סיפר לי מישהו, סיפור נפלא מאוד, סיפר על חבר שלו שהיה במצב מאוד מאוד קשה, מכל הבחינות, רוחנית, נפשית, גופנית, והיה במצב מאוד מאוד קשה, עד שהוא היה עבוד. זהו, החבר היה עבוד. לא, אין לו שום יצא איך להחלץ. הוא סיפר לי שמרוב שהוא היה עבוד, הוא נכנס למיטה ואמר לקדוש ברוך הוא, רק אתה יכול להציל אותי. באותו רגע שהוא אמר את המילים האלה, שזה היה בשיא התמימות והפשיטות מרוב מה שעבר עליו, הוא סיפר לי איזה ניסים, מיד אחרי זה השתלשלו כאלה ניסים. מדוע? כי הקדוש ברוך הוא אומר, בואו אליי ואני אלחם בשבילכם עם פרעה. ועל זה נאמר, הנני עליך פרעה התנים הגדול יושב בתוך יעוריו. הקדוש ברוך הוא אומר את זה לפרעה, הנני עליך, אני אלחם בכוחות של היצר של עכשיו, אני אלחם. רק מה הוא רוצה, מה הקדוש ברוך הוא דורש מאיתנו? בואו אליי, בואו תבקשו ממני שאני אלחם, ואני אלחם לכם. שואלים שאלה, מה היו התאריכים של 10 המכות? הכוונה, השנה שהייתה, אנחנו יודעים באיזה שנה זה הייתה, אבל בתוך השנה, באיזה חודש, באיזה יום של החודש, למעשה בתורה לא כתוב את התאריכים של המכות, של 10 המכות. אבל יש מכה אחת שאנחנו כן יודעים את התאריך שלה. וזו היא למעשה מכת בכורות. מכת בכורות היה ביום, בחצות לילה של יציאת מצרים. עם ישראל יצא בבוקר כשנצח חמה. ובחצות היום זה ט' ו' בניסן, הייתה מכת בכורות. מתוך שאנחנו יודעים את המכה האחרונה, מה התאריך שלה, אנחנו יכולים לדעת גם את התאריכים של המכות הקודמות. מדוע? כי חז"ל אומרים שבין מכה למכה היה 30 יום. שבוע ימים הייתה מכה, ושלושה שבועות ויום או יומיים, הפסקה בין מכה למכה. למעשה, זה מפתח וקוד איך אנחנו יכולים למצוא את התאריכים של שאר המכות. יוצא מכאן, שאם מכת בכורות הייתה בט' ו' בניסן, מהמכה שלפני בכורות, המכה התשיעית, הייתה מכת חושך, הייתה 30 יום לפני זה. איזה תאריך זה יוצא? אם מכת בכורות הייתה בט' ו' בניסן, 30 יום לפני זה, זה ט' ו' באדר. מכת חושך בט' ו' באדר. מכת הרבה, זה 30 יום לפני זה. ט' ו' באדר, 30 יום לפני זה, ט' בשבט. ט' ו' בשבט, זה ט' בשבט. אם אנחנו נתבונן בזה, נראה דבר מאוד מעניין. במכת חושך כתוב, בשעה של המצרים היה חושך, מה היה לישראל? ולכל בני ישראל אור במושבותם. התורה מציינת, זה לא היה אור רגיל. כי אם זה אור רגיל, למצרים חושך, אז בוודאי שלישראל יש אור. כי הקדוש ברוך הוא לא הניש את עם ישראל, הניש את המצרים. מה מציינת התורה? שהיה אור מיוחד. בימים, בשישה ימים של מכת חושך, היה אור מיוחד, שעל זה התורה מגלה לכל בני ישראל אור בכל מושבותם. מה כתוב בפורים? ולכל, וליהודים הייתה אורה ושמחה וססון ועיקר. אור רוחני מאוד מאוד גבוה העיר בפורים באותה שנה שהיה הנס, ומזה נמשך חג פורים כל שנה ושנה. מה התאריך של חג פורים? י' ט' ו' באדר.
אותו תאריך של חג פורים בירושלים, שזה עיקר הפורים, היה בעצם היום הראשון של מכת החושך. ואותו אור שהיה לעם ישראל במצרים, ולכל בני ישראל אור במושבותם, זה אותו אור שמאיר בפורים. האור הזה, כתוב בספרים הקדושים, שזה אור רוחני מאוד מאוד גבוה, שבעזרת השם כשנגיע לעניין פורים נדבר על הבחינה הזאת, העיקר זה, המשכה מהאור הגנוז. מה זה אומר לנו הלכה למעשה, המשכה מהאור הגנוז? שההסתרה וההעלמה שאנחנו נמצאים בדרך כלל, לא רואים את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, לא רואים את המלכות שלו, לא מרגישים את זה, באור הגנוז אנחנו רואים ומרגישים וחווים את המלכות של הקדוש ברוך הוא. וזה הקשר בין מכת חושך לפורים, שלמעשה במה שכתוב בפרשה שלנו, לכל בני ישראל אור במושבותיו, זה האור של פורים שיהיו. 30 יום לפני זה, שהייתה מכת הרבה, שהיכה את כל הצומח במצרים, יצא לנו לפי החשבון, איזה התאריך? ט"ו בשבט, ראש השנה לאילנות. אותו יום שדנים את כל הצומח בבריאה, בכל העולם, לכל העמים, לכולם דנים את זה, אם זה יצליח או לא יצליח, ואם כן, כמה ואיך, זה ט"ו בשבט, זה נקרא ראש השנה לאילנות, כי יום ראש השנה זה מושג של יום הדין, שבו דנים, באותו יום בדיוק שדנים את הצומח, באותו יום הקדוש ברוך הוא הביא למצרים את המכה, את מכת הרבה שהכתה בכל הצומח. ואנחנו רואים איך התורה שלנו היא נצחית, איך היא מתקיימת בכל הדורות, בכל שנה ושנה, וכאשר חלילה לא זוכים, אז בט"ו בשבט נגזר הגזרה של מכת הרבה, וכשזוכים אז בט"ו באדר, זה חג פורים, זוכים לאור הגנוז לכל השנה שיהיה לנו את מלכות השם, ובט"ו בניסן זה הבחינה של הגאולה, ואז הבחורות של הקליפה של הטומאה מקבלים את המכה שלהם. הכתוב בספרים הקדושים שהבחורות של הטומאה זה נקרא המוחין של הטומאה, כי כל כוח הטומאה זה מצד שיש בזה חוכמות, חוכמות של כפירה, חוכמות של עטייה. בחג הגאולה זה כאשר שורש החוכמה והקליפה מקבל את המכה שלו, נכנע ומתבטל מן העולם, ואז ממילא מתגלה הדעת והחוכמה של התורה ושל ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. ניגע רק בנקודה אחת, מה השורש בעצם של המלחמה בין החוכמה שבקליפה לבין החוכמה שבקדושה. ניגע בנקודה אחת בזה. לכאורה, לפני כמה חודשים, ניגש אל היהודים, שאל אותי שאלה כזאת. הוא אמר לי, תראה, אז הוא דן איתי על כל מיני, נושאים, על כל מיני מצויות שקורים היום בעם ישראל, במדינת ישראל, והוא שאל אותי שאלה. הוא באמת לא התכוון לקנטר, הוא באמת ראיתי שהוא בא מתוך מקום של שאלה אמיתית. הוא אמר, תראה, הוא אמר לי כזה דבר, יש יהודי. היהודי הוא באמת אדם מאוד חברותי, בין אדם לחברו, יש לו דרך ארץ, כאשר הסביבה שלו צריכה עזרה, אם הוא יכול, הוא יגיש את העזרה הזאת. הוא אדם מאוד חיובי כלפי הסביבה שלו. ויש ליהודי הזה בית, ובבית הזה יש ארבע קירות, ויש דלת, ויש חלונות. כאשר הוא נמצא בבית, הוא רוצה לעשות מעשים שיכול להיות שלא כל כך נכונים, אומר לי, בהשקפה שלכם, הכוונה בהשקפה של התורה, של הדתיים, זה לא כל כך נכון. הוא אומר, תגיד לי, מה הבעיה? הוא לא יעשה שום דבר שיזיק לזולת. הוא רוצה עכשיו לחיות עם חתול בבית. זה הבן זוג שלו, זה היה השאלה פה על הדבר הזה, בדברים כאלה. או העניין של הגאים, או גבר רוצה לחיות עם גבר וכדומה. הוא שאל אותי, תגיד, מה הבעיה בזה בכלל? הרי הבן אדם הזה הוא חברותי, הוא מועיל לחברה, הוא לא יעשה שום דבר, אדרבה, אם יצטרכו לעשות חסד, הוא גם יעשה חסד. מה אכפת בעצם למישהו מה הוא עושה בתוך הבית שלו? הוא סוגר את הדלת, הוא לא כופה על אף אחד שום דבר, רק מי שרוצה להיות בדרך שלו בזה, נכנס לבית שלו, עושה מה שהם חיים, איך שהם רוצים. שאל אותי, מה הבעיה? אמרתי לו, זה מכת בחורות. זה שאלה של מכת בחורות. אמר לי, מה זה קשור למכת בחורות? אמרתי לו, זה החוכמה של הקדושה כנגד החוכמה של הקליפה. והבירור של זה, זה דבר אחד מאוד מאוד פשוט. למה הוא לא יכול לעשות בתוך הבית שלו מה שהוא רוצה כשזה לא מזיק לאחרים? התשובה היא פשוטה ואחת, כי הקדוש ברוך הוא לא רוצה שהוא יעשה את זה. אין לנו תשובה אחרת. יש מלך לעולם, והמלך זה הקדוש ברוך הוא, הוא בורא העולם והוא מולך על העולם, ובתורה הקדושה הוא גילה לנו איך הוא רוצה שאנחנו נחיה. אנחנו עם שלו, אנחנו עבדים שלו, אנחנו הבנים שלו, אנחנו כעמו מחויבים לעשות את מה שהוא אומר. לכן אמרתי לאותו יהודי, פה הבירור
של הבירור למעשה של, שהכל מתחיל ממנו. אם אדם מבין ומאמין יש בורא לעולם ויש מלך לעולם, אנחנו חייבים לעשות את מה שהוא אומר. ברגע שלא מקבלים את הנקודה הזאת, יש אין סוף דעות, מחשבות, פילוסופיות, רעיונות, דתות, כתות, מה שרוצים, שיהיו סותרים את כל דרך התורה. מה, למה אנחנו לא מסכימים מכל זה? רק מסיבה אחת. כי הקדוש ברוך הוא, שאנחנו מאמינים בו, שהוא ברא את העולם, הוא מקיים את העולם, והוא מולך על העולם, הוא אמר לנו שלא. אנחנו לא שואלים מעבר לזה שאלות. כל השאלה פה, אם אתה מאמין שהקדוש ברוך הוא מולך על העולם, או לא מולך על העולם. זה הוויכוח למעשה, מחטא אדם הראשון ועד משיח צדקנו. בין כל דבר שבקדושה כנגד התאומה, האם הקדוש ברוך הוא לא רק בורא את העולם, הוא גם מולך על העולם. זה לא אותו דבר. למשל נמרוד שהיה בדור ההפלגה אמר, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. אבל מה הוא עשה מאז? עזב השם את הארץ. מה יש לו להתעסק עם השטויות שיש פה בעולם הזה? זה הפילוסופיה של נמרוד, זה דור ההפלגה. זה העניין של מגדל בבל. המלחמה של אברהם אבינו, לכן הוא שורש האמונה. מה אברהם אבינו טוען כנגד נמרוד? לא כמו שאתה אומר. הקדוש ברוך הוא לא רק ברא את העולם, הקדוש ברוך הוא גם מולך על העולם. הוא משגיח עליו בהשגחה פרטית, והוא רוצה לראות איך אנחנו מתנהגים. וכן, הקדוש ברוך הוא אכפת מבני אדם, והוא מצווה עלינו והוא מורה לנו. לכן, עכשיו, אנחנו בדיוק בנקודה הזאת. בנקודה של בירור הבחורות. בחור, זה, אומר הזוהר הקדוש, זה רמז למידת החוכמה העליונה. הבירור של מידת החוכמה העליונה, אין סוף ויכוחים, אתם הדתיים צודקים, לא צודקים, כן צודקים, כן מביאים קורונה, לא מביאים קורונה, יש אין סוף ויכוחים, כן ללכת לצבא, לא ללכת לצבא, בסדר, אין סוף שאלות. הכל מתחיל בעצם מנקודה אחת. יש מלך לעולם או אין מלך לעולם? אנחנו לא מתנהגים כמו שאנחנו רוצים, אנחנו מתנהגים לפי מה שהקדוש ברוך הוא ציווה עלינו בתורה ובמצוות שלנו. לכן כל ויכוח כנגד הדת, כנגד התורה, כנגד החרדים, הדתיים, לא משנה. הכל יוצא מנקודה אחת. האם אתה מבין ומאמין שהקדוש ברוך הוא לא רק ברא את העולם, הוא גם מולך על העולם. יש הבדל. בורא הוא ברא, הוא יכול להיות שהוא עזב, לא אכפת לו מהעולם. שזה נמרוד, זה דור ההפלגה, זה מגדל בבל. אברהם אבינו שהשריש בתוכנו את האמונה, לכן אנחנו אומרים, אנחנו מאמינים בני מאמינים, השורש של הכל זה, הקדוש ברוך הוא לא רק בורא את העולם, הקדוש ברוך הוא גם מולך על העולם. מלך יש לו חוקים, יש לו חוקים והוא דורש מעמו איך להתנהג, והתורה זה ספר החוקים של הקדוש ברוך הוא. לכן במכת בכורות, זה נקרא סוד הגאולה, שנכנע כל הקליפה, כל השקר של העולם, של הבריאה, נכנעה במכת בכורות, וכל הזמן, כל דור ודור אנחנו מבררים את מכת בכורות. והמשיח צדקנו, הוא יהיה הבירור האחרון של מכת בכורות, כאשר הוא יברר את כל השקר. וכל המלחמה, כל היסוד, כל השורש, האם הקדוש ברוך הוא מולך על העולם. לכן אדם לא יכול לעשות בתוך דלת ביתו, בתוך הבית שלו מה שהוא רוצה. כי יהודי מצווה על ידי התורה. פרשת השבוע, פרשת בו, עם ישראל מתחיל להצטוות במצוות. והמצווה הראשונה שהקדוש ברוך הוא מצווה את עם ישראל, מובא באמצע הפרשה, פרק י"ב, ויאמר השם אל משה ואל אהרון בארץ מצרים לאמור. החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. המצווה הראשונה שעם ישראל מצטווה, וכמו שאמרנו קודם, זה המצווה הרביעית במניין המצוות, זה מצוות קידוש החודש. מהי מצוות קידוש החודש? כידוע שהלבנה עושה סיבוב מחזורי סביב כדור הארץ. כל 29 יום ו-12 שעות ו-43 דקות ועוד כמה שניות, הלבנה משלימה סיבוב שלם סביב כדור הארץ. כאשר הלבנה, הירח, משלים את הסיבוב סביב כדור הארץ, יש 12 שעות בכל נקודה בכדור הארץ שהלבנה, הירח, נעלם מאיתנו. יש סיבות אסטרונומיות מדוע זה כך, הלבנה נמצאת בינינו לבין השמש, ואז החלק החשוך, האפל, הוא כלפי כדור הארץ, וממילא אנחנו לא רואים. כי כידוע שהירח זה לא גוף, זה לא כוכב שמאיר מעצמו, אלא מחזיר לנו מקרני השמש. כאשר הזווית היא כזאת שהירח לא מאיר לנו, אז אנחנו, יש 12 שעות שאנחנו לא רואים את הירח. לאחר מכן, הירח מתחיל להתגלות לנו שוב פעם, וחז"ל קראו למצב שהירח מתגלה עוד פעם, מולד הלבנה, מולד החודש. מולד מלשון הולדה.
כביכול הלבנה נולדה מחדש. הרי לכאורה יש מקום לשאול את השאלה. הרי הירח לא נולד מחדש, ובאמת זה בעקבות הסיבוב, הזווית בין כדור הארץ, השמש והירח, הוא נסתתר מאיתנו. אותה לבנה שהייתה לפני כמה שעות, זאת הלבנה שגם עכשיו. מדוע חז"ל קוראים לזה מולד הלבנה? ומובא, הרבנו הארי ועוד ספרים קדושים מסבירים שיש בזה יסוד מאוד עמוק בנקודה הזאת. בוודאי שהירח זה אותו ירח וזה אותו גוף, אבל המושג מולד הלבנה הוא מושג רוחני, שבא ללמד אותנו שכל חודש וחודש, בראש החודש, כי מולד הלבנה הוא בו נקבע היום הראשון של החודש העברי, הוא בעצם מוליד השפעות רוחניות חדשות לגמרי. פירוש הדבר שהקדוש ברוך הוא למעשה מחדש, בכל חודש הוא מחדש את כל המהלך, את כל המציאות של העולם, של הבריאה, של ההשפעות שהוא משפיע עלינו, הוא מחדש אותם, ועל זה אנחנו אומרים, המחדש בטובו בכל יום. בכל יום יש התחדשות, אבל עיקר ההתחדשות מתחילה בראש חודש. לכן חז"ל קראו למצב שבו אנחנו מתחילים לראות פעם נוספת את הירח, אחרי שהוא נעלם איתנו, מולד החודש או מולד הלבנה, להגיד לנו שנולד מציאות רוחנית חדשה. בגשמיות זה אותו ירח כמובן, אבל ברוחניות זה השפעה חדשה, החדשה לגמרי. ולכן החודש, המילה חודש, זה השורש שלה, זה מלשון חדש. לכן אנחנו יכולים לדרוש את הפסוק, החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לחודשי השנה, החודש הזה, החדש הזה, ההתחדשות הזאת, זה הראש של כל ההתחדשויות לכל השנה. וזה הכוונה לראש חודש ניסן, שזה חודש הגאולה. אומר רבי נתן בספר ליקוטי הלכות, שמכאן אנחנו לומדים יסוד מאוד גדול. ההנהגה של הקדוש ברוך הוא כלפינו, היא באופן כזה שהקדוש ברוך הוא מחדש כל תקופה מסוימת, הוא מחדש את כל הבריאה. ויש בזה הלכה למעשה מאוד מאוד משמעותית. הרבה פעמים האדם מרגיש, שהוא כבר נקרא בבחינת זקן. אין לו כבר כוחות, הוא כבר אולי קצת מדוכדך, קצת עצוב, אין לו כבר כוחות להתמודד עם מה שהוא צריך להתמודד. בטבעיות, במצב הטבעי הוא מבין שזהו, נגמר, נגמרו לי הכוחות, אני לא יכול להתמודד. אבל, אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, מפה, מהמצווה הזאת, אנחנו לומדים יסוד מאוד גדול. תדע לך, תהיה מוכן לקראת ההתחדשות של הקדוש ברוך הוא. גם אם עכשיו אתה עייף, ואין לך כוחות, ואתה חסר אונים, וכבר מדוכא, וכל העולם כבר יתהפך עליך בכל מיני כיוונים, תחכה ותמתין בסבלנות, עוד מעט הקדוש ברוך הוא הולך להפוך את הכל. הוא מחדש את הכל, כל ההנהגה של הקדוש ברוך הוא שכל פעם הוא מחדש אותה. לכן, רבנו אמר שאחד הדברים, הכי היסודיים שרבי נחמן מברסלב בא ללמד אותנו, זה את יסוד ההתחדשות. יסוד ההתחדשות אומר, אל תחשוב שהמצב שבו אתה נמצא עכשיו הוא מצב נצחי. כשאדם נמצא קצת בדכדוך נפשי, היצרה יודע ללמד אותנו ולהגיד לנו תורות שלמות, והוא אומר, זהו, אתה רואה עכשיו את המצב שלך, אתה עצוב, אתה מפוחד, אתה כועס, אתה מקפיד, כל המציאות היא נגדך, זהו, זה מצב נצחי, זה לנצח נצחים. יכול להיות שאולי עוד בערך 10 מיליון שנה, הקדוש ברוך הוא ישנה את ההנהגה כלפיך. כרגע זהו, ל-10 מיליון השנה הקרובים, אתה הולך להיות אדם עצוב, לא מוצלח, לא מוכשר. אומר רבי נתן, שאחד הדברים הכי עמוקים שלימד אותנו רבי נחמן מברסלב, זה נקודת ההתחדשות. מה אנחנו עושים בזמן ההתחדשות? איך אנחנו מכינים את עצמנו? מה העבודה שלנו בזה? כאשר אנחנו רואים שאנחנו במצב קשה, לא נעים, שגורם לנו אולי לעצבות, לדכדוך וכן הלאה, רק להמתין. להמתין, אבל באיזה אופן להמתין? להמתין מתוך ידיעה פנימית, מתוך מחשבה, מתוך התבוננות. עוד מעט הקדוש ברוך הוא הולך לחדש את הכל. גם עכשיו שאני במצב לא נעים, ולכאורה לא הצלחתי בשום דבר, העסק התמוטט, בבית יש בלגן, אני בעצמי בתוך תסבוכת שלמה, אני לא יודע איך לעשות מזה, אני לא יודע מה קורה מזה. כל דבר בעולמנו ההנהגה היא זמנית. אם אדם יודע את זה ומחכה ומצפה לישועת השם, אומר לקדוש ברוך הוא, אני מצפה ומתגעגע ומחכה שאתה תושיע אותי. קווה אל השם, חזק ויאבץ לבך וקווה אל השם. אומר הרמח"ל, כל הבריאה לא נבראה אלא בשביל התקווה הזאת, רק בשביל הכיווי הזה. יש מאמר מאוד נפלא של הרמח"ל, זה נקרא מאמר הכיווי. כאשר אנחנו נמצאים בהעלמה, שהלבנה נעלמה, מה זה הלבנה נעלמה? כל החיות שלנו.
לנו נעלמה. עכשיו אנחנו שוכבים במיטה, אין לנו כוח להזיז את היד, להזיז את הרגל, אנחנו עצובים, מדוכאים, מפחדים, כועסים, מקפידים, יחזבו אותנו, הכל טוב ויפה. עובר את זה על כל אחד. על כל אחד מאיתנו עוברים כל המצבים האלה. בזמן הזה, לא להיכנס עכשיו לתורות שלמות, שזה הולך, לפעמים, הבן אדם מרגיש, הוא מאמין שיש חיי נצח, הוא מאמין שיש חיי עולם הבא, ואז הוא מבין, המצב שבו אני נמצא הולך להימשך, תלוי לפי השיטות, המחמירים, המקינים, בין 8 מיליון שנה ל-12 מיליון שנה. אבל ודאי ב-8 מיליון שנה הקרובים אני לא הולך לצאת מהמצב הזה. אומר רבי נתן, תדע לך, שזה השקר הכי גדול של היצר הרע, ועל זה בא רבנו ללמד אותנו את היסוד הגדול הזה, תצפה ותמתין ותראה את ישועת השם. לכן, אם בן אדם יכול לעשות משהו במצבים האלה, ודאי שיעשה, ואם לא, פשוט לשבת ולהמתין. אבל תוך כדי העיסוק היומיומי, רק החשוב מאוד לדעת, בתוך הלב, התקווה היא שוודאי השם יושיע אותי. ודאי הקדוש ברוך הולך לחדש את כל הבריאה, לחדש את כל המציאות שלי ואת כל החיים שלי, ולעשות איתי עניין אחר לגמרי. ברגע שאנחנו מאמינים בזה, זה נקרא הפנימיות של מצוות קידוש החודש. יש את המצווה בפשט. בפשטות, שהיה בירושלים, שהיה בשעה שהיה בית דין הגדול בירושלים, בית מקדש, היום מקדשים את החודש. היום אין לנו את המצווה, עוד מעט תתחדש על ידי הבית דין הגדול בירושלים. אבל כרגע אין לנו את המצווה הזאת. התקווה, אבל בפנימיות יש לנו עבודה במצוות קידוש החודש. והעבודה הפנימית שלנו במצוות קידוש החודש זה לדעת ולהאמין. הקדוש ברוך הולך לשנות את הכל. ואני מאמין באמונה שלמה שהקדוש ברוך הולך לשנות את הכל לטובה. והוא יראה לי את זה. ברגע שאנחנו מאמינים בזה, אנחנו מתחברים עם המצווה, עם פנימיות המצווה. וכתוב בספרים הקדושים שהמצווה של קידוש החודש מבחינה רוחנית נמשכת ממקום מאוד מאוד גבוה. זה נקרא מסוד רשע דלויט ידע של עתיקה סתימה. אנחנו לא מבינים מה זה, רק אנחנו מבינים שזה מקום רוחני מאוד מאוד גבוה בסוד עתיקה סתימה. זה סוד ההנהגה הסתומה והנעלמת של הקדוש ברוך הוא, ומשם הוא מחדש אותנו בכל חודש וחודש. אומר רבי נתן, ולא רק שהוא מחדש אותנו, הוא גם מוכל לנו על כל ההבנות שלנו. בבחינה הזאת של הרשע דלויט ידע, עתיקה סתימה, יש אור ושפע וכוח מיוחד שמוכל על ההבנות שלנו. אז גם אם אנחנו גרמנו בעצמנו לדבר הזה, ברגע שאנחנו מאמינים בהתחדשות הזאת, ואנחנו מצפים לישועה של השם, ואנחנו לא מתייאשים, על ידי זה הכל הכל מתהפך לטובה. אומר הרמח"ל במאמר שהזכרנו קודם, שנקרא מאמר הכיווי, אומר הרמח"ל דבר נורא. אומר, הוא מתחיל את המאמר הזה ואומר, כל הבריאה לא נבראה אלא בשביל התקווה הזאת. מה הקדוש ברוך הוא מצפה מאיתנו? כשאנחנו יכולים לעשות טוב, להתרחק מהרע, ודאי שאנחנו חייבים לעשות את זה. סור מרע ועשה טוב, כמה שאנחנו יכולים לעשות. אומר הרמח"ל, אבל לפעמים הקדוש ברוך הוא מביא את האדם למצב שהוא לא יכול לעשות. ומה הקדוש ברוך הוא רוצה מהאדם? תקווה, תצפה, תחכה לישועה שלי. אומר הרמח"ל, ויש מצבים, אמנם זה מצבים נדירים, אבל יש מצב שכל החיים של האדם הוא לא יראה את הישועה שלו. ורק יחכה ויקווה ויצפה ויגיד לקדוש ברוך הוא, אני מחכה לישועה שלך. אומר הרמח"ל, אפילו אם יש לו עבירות, ואפילו אם הוא לא הצליח, עתיד לשבת עם האבות הקדושים בגן עדן, בגלל שהוא כל חייו קיווה. אומר הרמח"ל, בגלל שתכלית הבריאה זה התקווה והכיווי, לישועת השם, ועל זה נאמר קווה וחזק ואמץ לבך וקווה אל השם. אז אומר הרמח"ל, לכן הקדוש ברוך הוא לפעמים מונע את הישועה של האדם בעולם הזה, ויראה לו איזה ישועה גדולה נעשית לו לעתיד לבוא. אבל באמת, בדרך כלל, זה נדיר שלא מראים לאדם את הישועה בעולם הזה, כי ברגע שאדם חזק בדבר הזה ומצפה ואומר לקדוש ברוך הוא, אני מאמין באמונה שלמה, שאתה תושיע אותי את כל הישועות ואת כל השפע ואת כל הברכות, אתה תשפיע לי גם בעולם הזה, גם הרמח"ל, ואומר רבי נתן בהלכות הלכות, רובה דרובה של אלמה, רוב האנשים יראו עולמם בחייהם, יראו איך הישועות שלהם בעיות. אבל זה אנחנו צריכים לדעת, שהפנימיות של מצוות קידוש החודש זה העניין של הציפייה מתוך אמונה, מתוך ידיעה, מתוך התחברות והתקשרות של אהבה לקדוש ברוך הוא, כי ודאי שגם מה שעכשיו הוא מסתתר מאיתנו, ודאי זה רק לטובתנו הנצחית. כשאנחנו יודעים את זה, על ידי זה אנחנו זוכים לפתוח את כל השערים, וזהו סוד מולד הלבנה, שהעולמות נולדים מחדש, ההשפעות הרוחניות, הכל נולד מחדש. סוף הפרשה שלנו מתחילות המצוות שהקדוש ברוך הוא מצווה אותנו.
ומהמצוות הראשונות שהקדוש ברוך הוא מצווה אותנו, מצוות פדיון הבכורות, מצוות בכור בהמה, ומצוות תפילין, והיה לאות על ידך ולתותפות בין עיניך. וכל זה התורה אומרת, למה? כי בחוזק יד הוצאנו השם ממצרים, ולפני זה למען תזכרו, כי השם הוציא אתכם מארץ מצרים. המצוות, תכלית וטעם המצוות זה, כדי שאנחנו נזכור את הניסים הגדולים, ומתוכם נלמד על חיינו. ויש פירוש נפלא מאוד, שהרמב"ן, מגדולי מפרשי התורה, מגדולי החכמים בדור הראשונים, כותב בסוף הפרשה, ונקריא את דבריו הנפלאים. אומר הרמב"ן, ובעבור כי השם לא יעשה אות ומופת בכל דור לעיני כל ישראל, על כן יצווה אותנו שנעשה תמיד זיכרון ואות לאשר ראו עינינו. ונעתיק הדבר אל בנינו, ובנינו לבניהם ובניהם לבניהם, עד דור אחרון. והחמיר מאוד בעניין זה. הרמב"ן אומר שטעם ותכלית המצוות, חלק גדול מאוד מהמצוות זה שתמיד נזכור את הניסים שהקדוש ברוך הוא עשה עם אבותינו במצרים, ביציאת מצרים, במתן תורה. וכל זה למה? אומר הרמב"ן, מדוע הקדוש ברוך הוא ציווה אותנו כל כך הרבה מצוות שנזכור את הניסים של במצרים? אומר הרמב"ן כך, כדי שנאמין בכל שעה שהאדם מודה בהם לאלוקיו, וכוונת כל המצוות שנאמין באלוהינו ונודה אליו שהוא בראנו. ואי כוונת היצירה. פירוש הדבר שכל תכלית המצוות זה להאמין בקדוש ברוך הוא. ועל זה אומר דוד המלך כל מצוותיך האמונה. הוא ממשיך הרמב"ן ואומר, שאין לנו טעם אחר ביצירה הראשונה, כוונה בבריאת העולם, ואין לעליון בתחתונים חפץ מלבד זה, שידע האדם ויודע לאלוהיו שבראו. וכוונת רוממות הכל בתפילות, וכוונת בתי כנסיות, וזכות תפילת הרבים זהו, שיהיה לבני אדם מקום יתקבצו ויודו לאל שברעם וימציאם, ויפרסמו זה ויאמרו לפניו, בריאותיך אנחנו. אומר הרמב"ן דבר נפלא, הקדוש ברוך הוא ברא את כל העולמות, את כל המציאות, רק בשביל דבר אחד, שאנחנו עם ישראל נבוא לפניו, אם זה בבתי כנסת, אם זה ביחידות, ומעלת הרבים, ונאמר לפניו, בריאותיך אנחנו, ונודה לו על כל הבריאה הנפלאה שנתן. אומר, ממשיך הרמב"ן ואומר, וזו כוונתם במה שאמרו חכמנו זיכרונם לברכה, והקראו אל אלוהים בחוזקה, מכאן אתה למד שתפילה צריכה כל. ומן הניסים הגדולים והמפורסמים, אדם מודה בניסים הנסתרים, שהם יסוד התורה כולה. אומר הרמב"ן שאנחנו צריכים להתבונן בניסים הגלויים שהקדוש ברוך הוא עשה איתנו כדי שנבין לא רק על הניסים אלא גם על הניסים הנסתרים. ומה עם הניסים הנסתרים? אומר הרמב"ן, אין לאדם חלק בתורת משה רבנו עד שיאמין שכל דברנו ומקרנו כולם ניסים, אין בהם טבע ומנהגו של עולם, בין ברבים בין ביחיד. אין שום טבע בעולם, אומר הרמב"ן. הקדוש ברוך הוא מתלבש במלבושים שכביכול יש פה מאורעות טבעיים, יש סיבות, גורמים בתוך העולם שלנו. אומר הרמב"ן, לא, אבל זה לא כך. העבודה שלנו זה להאמין שכל הטבע זה הכל ניסים נסתרים. מה זה ניסים נסתרים? הכל השגחה של הקדוש ברוך הוא, השגחה פרטית ישירה לכל אדם, בכל מעשיו ובדברים הקטנים ביותר. ממשיך הרמב"ן ואומר, אלא אם יעשה את המצוות יצליחנו שכרו, ואם יעבור עליהם יחריטנו עונשו. הכל בגזרת עליון כאשר הזכרתי כבר. והתפרסמו הניסים הנסתרים בעניין הרבים, כאשר יבוא ביהודי התורה בעניין הברכות והכללות. והתקיים בנו, בעם ישראל, וראו כל עמי הארץ, כי שם השם נקרא עליך, ויראו ממך, ועוד אפרש זאת בעזרת האל. הרמב"ן אומר יסוד מאוד גדול, אין טבע בעולם. אף אחד לא יכול להזיק לנו, ואף אחד לא יכול להועיל לנו, אלא כל מקרנו, בין הגדולים, בין הקטנים, בין הדברים הקטנים ביותר שקוראים להם במשך היום-יום, בפרטי פרטות, הכל זה בהשגחת הבורא, ומהניסים הגדולים של יציאת מצרים, והניסים שקרו במשך הדורות לעם ישראל, נלמד על, על המציאות שלנו היום-יומית. הכל זה בהשגחה פרטית ומיוחדת, וכל תכלית הבריאה זה שנאמין בזה, ונאמר לפניו, בורנו אתה. שבת שלום.